סימן ל"ב, סעיף ט"ז. בוודאי פעם שמעתם על המושג שכאשר יש ספק באותיות שבספר תורה, אז נותנים את זה לקטן, קטן שלא חכם ולא טיפש. והוא אומר מה הוא רואה, ולפי מה שהוא אומר, ככה פוסקים. ככה אנחנו מכריעים עם האות כשרה או האות פסולה. בסעיף הזה נעסוק בעזרת השם בעניין הזה, מתי מראים את האות לתינוק שלא חכם ולא טיפש. אז ככלל צריך לדעת שכאשר האות עצמה היא פסולה, אז ודאי שלא יעזור מה שקטן עומד ואומר שהאות הזאת יש לה את צורת האות. כאשר למשל הרגל הימנית שמעל האלף, הרגל של האלף הימנית, כשהיא לא מחוברת לחלק האמצעי של האלף, לא יעזור שקטן יבוא ויגיד אני רואה כאן א' כי מאחר שהאות פסולה, יש בה אות פסול, אז לא עוזר מה שקטן מכשיר את זה, מה שהוא אומר שזה אות א' כיוון שהאות עצמה יש בה פסול. לקרוא לקטן מועיל כאשר האות נכתבה בכשרות והאות כשרה, אלא שהיא דומה לאות אחרת. למשל, כאשר אנחנו מסופקים אם הוו יש לו אורך מספיק, או שהוא דומה לאות יוד. כאן יש מקום לקרוא לקטן שיבחין מה הוא רואה, הוא רואה אות יוד או הוא רואה אות וו. כאשר יש לנו אות כ' ואות ב', והכ' יש בה איזשהו דמיון לאות ב', פה יעזור מה שקוראים לקטן, שקטן יראה, קטן שלא חכם ולא טיפש, יראה האם הוא רואה את זה כב' או הוא רואה את זה ככ'. מה זה נוגע לעניין שלנו כאן? השולחנור בסעיפים הללו, בסעיף הקודם עסק, כאשר הרגל הימנית של האות A נפסקה והיא נמחקה, חלק מהאות נמחק, אז אם נשאר כדי אות קטנה, נשאר ברגל הימנית של האות A כדי אות קטנה, אז הדין הוא שזה קשר, הדין הוא שהאות קשרה. אז השולחנור בסעיף שלנו אומר שכל זה אמור באות ה', אבל באותיות כאלו כמו ז', ו', כ' סופית, נ' סופית, שגם אם נשאר בהם אות קטנה זה לא מספיק, כיוון שזה נראה כמו אות אחרת. למשל, אם בו', ברגל של הו', נשאר כמו אות קטנה, אז הו' ייראה כמו י'. אם בנון, בנון סופית, בנון פשוטה, נשאר כדי אות קטנה, הרגל כולה נמחקה או נפסקה ונשאר כדי אות קטנה, אז, אז, לא, אז זה לא מועיל, כיוון שזה נראה כמו אות י'. אז כאן קוראים לתינוק, קוראים לתינוק ושואלים אותו, מה אתה רואה? אתה רואה כאן ו' או אתה רואה כאן י'? אתה רואה כאן נון סופית או אתה רואה כאן ו' או י'? ובזה מועיל הבחנה של תינוק, ושוב, כי יש לנו ספק מה יהיה האות, אין שאלה בכשרות של האות, יש שאלה איך האות נראית. אז פה עוזר מה שקטן מבחין. האם הוא רואה כאן את האות ו' או אות י', או אות נ' סופית או אות כ' סופית? מה זה נקרא קטן שלא חכם ולא טיפש? מה זה לא חכם? לא חכם, לא הכוונה, לא תינוק שבקיא היטב בצורת האותיות. לא זה הבעיה. לא חכם הפשט הוא שכאשר הוא יראה את האות הזאת, אז הוא יחבר את זה עם המילים שקודם לכן. למשל, הוא יראה... בריש יסברו אלוקים עש השמיים ועשו אורץ. את הוו של ועשו אורץ. אז הוא חכם, הוא ידע שוועשו אורץ זה וווב, כי הרי הוא יודע את הפסוק מההתחלה, הוא יודע בריש יסברו אלוקים עש השמיים ועשו אורץ. אז הוא יחבר את זה עם המילים הקודמות. אז לכן צריך שהוא לא יהיה חכם. לא יהיה חכם, פשוט הוא לא יהיה חכם לחבר את זה עם המילים הקודמות. לא שהוא לא בקיא בצורת האותיות. ולא טיפש זה נקרא שהוא לא טיפש לדעת להבחין בצורת האותיות עצמם. זכור לי שפעם הרב אלישיב זצל נשאל, האם אפשר לקרוא לקטן לא חכם ולא טיפש גוי? שאלו אותו, היה פעם איזה, אותו שואל שאל, היה איזה מקרה פעם שהיה בעיה בספר תורה, וקראו לקטן מהרחוב, ואחר כך התברר שאותו קטן הזה הוא גוי. האם הבחנה של גוי שבקיא בצורת האותיות גם מועילה או לא? אז כמדומני שהרב אלישיב אמר שזה לא מועיל, רק יהודי. רק יהודי קטן, רק קטן שהוא יהודי, הוא יכול להבחין בצורת האותיות, לא גוי. ככה זכור לי בראש משהו כאין זה. על הקופונים זה, זה הנושא שלנו עכשיו. קטן שהוא לא חכם ולא טיפש, הוא יכול להבחין בצורת האותיות, אבל זה לא הולך איפה שהאות עצמה פסולה. איפה ש... כאשר היא עצמה פסולה, אז ודאי שקטן לא יועיל. נקרא בפנים. אומר השולחנות סעיף ט"ז, נפסק אחת מהאותיות. נפסקה אחת מהאותיות על ידי מחיקה או על ידי שסתם או על זה שיש בנקב, הפשוטות כגון ו, זין. ואז יש לנו בעיה, כיוון שזה מדובר באות ו או זין, אז אם נשאר כדי אות קטנה זה לא יעזור, כי זה נראה כמו אות י. אז קוראים לתינוק, ומה? אם תינוק שאינו לא חכם ולא טיפש יודע לקרוא אותו, הוא יודע ומבחין, זה אות ו, זה קשר. ואם לאו פסול, ואין צריך לכסות לו שאר האותיות כמו שנוהגים. היה מנהג, כך מבואר במשתיבור, לכסות לו את שאר האותיות. מה זה נקרא? להראות לו רק את המילה הזאת, שלא יחבר את זה עם מילים קודמות. אומר, אומר השולחן האורח, לא צריך לעשות את זה. לא צריך לכסות לו אותיות, לא צריך. המשתיבור מביא שיש, שיש מישהו שאומר שכן צריך לכסות את האותיות, אבל זה רק את האותיות שקודמות למילה הזאת. אבל לא את האותיות בתוך המילה וגם לא אותיות של אחר כך. מי מיהו? אם אנו רואים שלא נשאר צורת האות כתיקונו פסול, אף על גב שהתינוק רואה אותו כהלכתו. אות שהיא פסולה בעצם, אז לא יעזור מה שקטן קורא את זה, כי האות היא פסולה, לא זה מה שהוא מבחין. רק אות שהיא לא פסולה, היא כשרה, כי יש בה דמיון לאות אחרת. אז פה מועיל הבחנה של תינוק שהוא לא חכם ולא טיפש.